שלום וברכה, מסכת יבמות דף עין ת', אנחנו מתחילים בדף עין ח' עמוד ב' בשורה האחרונה. והשאלה המנחה בסוגיה, מדוע דוד גזר על הגבעונים שלא יבואו בקהל? שהיו 3 שנים של רעב בימי דוד, וכשהגיע דוד למסקנה שאין הדבר תלוי אלא בו, הוא שאל באורים ותומים, וקיבל תשובה שהרעב הוא בגלל 2 סיבות. סיבה ראשונה, בגלל שאול, שלא נספד כהלכה, ותשובה שנייה, בגלל ששאול רצח את הגבעונים. ואמרה הגמרא ששאול אמנם לא רצח אותם, אלא שהוא גרם שלא יהיה להם פרנסה, וזה נקרא כאילו הוא רצח אותם. ואז אמר דוד, לגבי שאול שלא נספד כהלכה, הרי נפקו להו, הפכנו דף תריסה ירחי שטה. כבר עברו 12 חודש מאז ששאול נפטר, ולא דרכי למספדי, ואין דרך כבוד לספוד אחרי י' ב' חודש, שזה הזמן שמקבלים תנחומים על המת. ואומר רשי שלא מדובר שבאמת עברו 12 חודש, שהרי הרעב הוא בסוף שנותיו של דוד, כך שמדובר בערך על 30 שנה אחרי ששאול נהרג. אבל אומר דוד שלגבי עניין הנתינים, בזה ניתן לטפל, נקרינו ונפייסינו. נקרא להם ונפייס אותם, לפי הגאות הבח מיד כתוב, נקרא בפנים, ויקרא המלך לגבעונים ויאמר עליהם, והגבעונים לא מבני ישראל הם העקים מיתר האמורי, ובני ישראל נשבעו להם, ויבקש שאול להקותם בקנותו לבני ישראל ויהודה. ויאמר דוד אל הגבעונים, מה אעשה לכם ובמה אכפר, וברכו את נחלת אדוני. או במילים אחרות, תמחלו על מה ששאול עשה לכם, תגידו מה נדרש בשביל זה, ותתפללו שירד גשם והרעב ייפסק. ויאמרו לו הגבעונים, אין לנו כסף וזהב עם שאול ועם ביתו, ואין לנו איש להמית בישראל. ויאמר, מה אתם אומרים אעשה לכם? ואמונים לו, יותן לנו 7 אנשים מבנה, והוקענום לאדוני בגבעת שאול בחיר אדוני. ויאמר המלך, אני אתן. זאת אומרת שדוד ניסה למפייס אותם, ולא פייסין הוא. והם לא היו מוכנים להתפייס, אלא התעקשו על נקמה מזרעו של שאול. בעקבות כך אמר דוד, 3 סימנים יש באומה זו, דהיינו בעם ישראל, הרחמנים והביישנים וגומלי חסדים. והמקור לכך, רחמנים דכתיב, נקרא בפנים, ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, למען ישוב אדוני מחרון אפו, ונתן לך רחמים וריחמך, וירבך כאשר נשבע לאבותיך. ביישנים דכתיב, ויאמר משה אל העם, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם בא אלוהים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתיו. גומלי חסדים דכתיב, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו את ביתו אחריו ושמעו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט למען אבי אדוני על אברהם את אשר דיבר עליו. אז כל שיש בו 3 סימנים הללו ראוי להידבק באומה זו, אבל הגבעונים שלא הסכימו להתפייס ולרחם על זרעו של שאול אינם ראויים להידבק בעם ישראל. מיד גזר עליהם דוד, לכך נאמר, והגבעונים לא מבני ישראל המה. וממשיכה הגמרא ודורשת את הפסוק הבא, ויקח המלך את 2 בני רצפה ותיה אשר ילדה לשאול, את ארמוני ואת מפיבושת, ואת 5 בני מיכל בת שאול, אשר ילדה לאדריאל בן ברזלי המחולתי. ושואלת הגמרא, מה ישנהני? במה שונים 7 אלו, שדווקא אותם מסר דוד המלך לביצוע הנקמה של הגבעונים? עונה על כך אמר אבונה, העבירום לפני ארון, כל שארון קולטו למיטה, כל שאין ארון קולטו לחיים. שארון הברית היה מעין מגנומטר, וכאשר העבירו לפניו את זרעו של שאול, הוא סימן מי צריך ללכת למיטה. כשעל כך מיטיב רב חנה בר קטינה, שהרי כתוב, ויחמול המלך על מפיבושת בן יונתן בן שאול, ולפי הסברו של רב הונא, איך זה קשור לחמלה של דוד המלך? הרי זה תלוי בארון הברית, שכיוון שהוא לא קלט אותו למיטה, לא מסרו אותו לידי הגבעונים. ואם כך, מהי חמלתו של דוד? מתרצת הגמרא שחמלתו של דוד שלא העבירו לפני ארון הברית. וכשעל כך הגמרא, וכי משוא פנים יש בדבר? וכי היה לו לדוד לישא פנים בדיני נפשות? הרי היה לו להעביר את כולם לפני הארון. אלא מתרצת הגמרא שהעבירו וקלטו הארון, וביקש עליו דוד רחמים ופלטו, כך שחמלתו של דוד ניכרת בזה שהוא ביקש עליו רחמים. מקשה הגמרא והקטה, אבל עדיין משוא פנים יש בדבר? שהועילו קלטו הארון, אז לא היה לו להמית אחר תחתיו. אלא מתרצת הגמרא שביקש דוד רחמים שלא יקלטנו הארון מראש, ובאופן הזה אין בעיה שיומת אדם אחר, כי זה לא תחתיו. מקשה הגמרא שאלה עקרונית, והכתיב, לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומתו. ואם כך, מדוע דוד וגם ארון הברית שיתפו פעולה במסירת זרעו של שאול למיטה כנקמה על מעשיו של שאול? עונה על כך אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, מוטב שתעקר אות אחת מן התורה ואל יתחלל שם שמיים בפרהסיה. הוא מסביר רש"י שיהיו האומות אומרים, אין אומה זו ראויה להידבק בה, שהרי פשטו ידיהם בגרים ליטול מזונותיהם ולא עשו בהם נקמה. ודורשת עכשיו הגמרא את הפסוק,
ותיקח רצפה ותיה את השק ותתה אולי אל הצור מתחילת קציר עד ניתח מים עליהם מן השמיים ולא נתנה עוף השמיים לנוח עליהם יומם ואת חיית השדה לילה. הוא מביא תוספות את המדרש שהנרבי רמז במילים אל הצור שהיא הצדיקה עליה את הדין ואמרה הצור תמים פעולו. ומקשה הגמרא, איך ייתכן שהשאירו אותם תלויים מתחילת קציר, שזה סביבות חודש ניסן, עד ניתח מים עליהם, שזה עת ימות הגשמים, שזה סביבות חודש תשרי, והכתיב לא תלי נבלתו על העץ. עונה על כך הגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, מוטב שתעקר עוד אחת מן התורה והתקדש שם שמיים בפרסיה, ואיך התקדש שם שמיים? שהיו עוברים ושווים, שהיו רואים את התלויים, אומרים, מה טבעם של אלו? והיו עונים להם, הללו בני מלאכים הם. ומה עשו שעשו להם כך? פשטו ידיהם בגרים גרורים. דהיינו, לא גרים רגילים שהופכים להיות חלק מעם ישראל, אלא גרים שנגזר עליהם להיות חוטבי עצים לעולם. אמרו, אין לך אומה שראויה להידבק בה כזו, שהרי אומה בני מלאכים כך עשים להם, אז בני ידותות על אחת כמה וכמה. ומה שעשו כך בגלל מה שעשו לגרים גרורים, כך ישראל. דהיינו, מי שיפעל כנגד גר גמור שנכנס לעם ישראל על אחת כמה וכמה, מיד זה גרם שנתווספו על ישראל 150 אלף, שנאמר, נקרא בפנים, ויהי לשלמה 70 אלף נושא סבל ו-80 אלף חוצב בהר. וכבר למדנו שבימי דוד ושלמה לא קיבלו גרים, למעט במקרה הזה, שהיה ניכר שכוונתם להתקרב לעם ישראל ולא בגלל מצבם החומרי. מקשה הגמרא, מי אמר לך שאותם 150 אלף הם היו גרים ודיל מה ישראל אהבו? אולי הם היו ישראל? מנה הגמרא, לא סל כדעתך, לא יעלה על דעתך לומר שהם היו ישראל, דכתיב, ומבני ישראל לא נתן שלמה עבד, כי הם אנשי המלחמה ועבדה ושרה ושלישה ושרי רכבו ופרשיו. ממשיכה הגמרא ומקשה, ודיל מה דוגזר באלמה? אולי 150 אלף לא היו עבדים אלא שכירים, ואם כך, אולי הם כן היו מישראל? אלא אומרת הגמרא, מהאחה, מזה שכתוב, ויספור שלמה כל האנשים הגרים אשר בארץ ישראל, אחרי הספר אשר ספרם דוד אבי, וימצאו 150 אלף ו-3,600. ובהמשך כתוב, ויעש מהם 70 אלף סבל ו-80 אלף חוצב בהר, ו-3,600 מנצחים להעביד אתם. וממשיכה הגמרא ושואלת, ונתינים דוד גזר עליהם, והרי משה גזר עליהם, דכתיב, תפכם נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. הוא מסביר רש"י, שמכך שהפסוק מכנה את חוטבי העצים בפני עצמה, שמע מינה שהם לאו בכלל ישראל, והם גם לא בכלל גרים שהצטרפו לעם ישראל, אלא הם עבדים, שהגיעו מאחת האומות הכנעניות שהיו בארץ ישראל. ואם משה גזר עליהם שיהיו עבדים, הרי עבדים פסולים לבוא בקהל. אז מה בדיוק גזר דוד? עונה הגמרא, משה גזר להוא דרה, דוד גזר לכולי דרה. משה גזר על אותו דור שהיו בימיו, שיהיו חוטבי עצים ושואבי מים, ודוד גזר גם על הדורות הבאים שלהם. ממשיכה הגמרא ומקשה, והקטי, אבל עדיין, לא דוד גזר, שהרי יהושע גזר עליי, ודכתיב, ויתנם יהושע ביום ההוא חוטבי עצים ושואבי מים לעדה ולמזבח השם. ויהושע הרי גם על הדורות הבאים גזר, כמו שכתוב ביהושע, לא ייקרת מכם חוטבי עצים. מתרצת הגמרא, יהושע גזר בזמן שבית המקדש קיים, כמו שכתוב בפסוק למזבח השם. דוד גזר גם בזמן שאין בית המקדש קיים. הפכנו דף ומספרת הגמרא שבימי רבי ביקשו להתיר את הנתינים לבוא בקהל. אמר להם רבי, מילא את חלקנו נתיר, אבל חלק מזבח מי יתיר? שיכולים בית דין להתיר ולהפקיר את חלקם של ישראל, שהרי יש כלל שאומר הפקר בית דין הפקר. אבל הרי הנתינים הוקדשו גם לעבודת המזבח, ואת זה אומר רבי, אין לנו כוח להפקיע. ובזה ודאי חלק רבי על רב חייא, שהרי הוא אמר שלא ניתן להתיר את חלק המזבח, למרות שבית המקדש לא קיים, ואומרת המשנה. אמר רבי יהושע, שמעתי מרבותיי שהסריס חולץ וחולצים לאשתו, והסריס לא חולץ ולא חולצים לאשתו, ואת שתי הממות הסולטרות האלה, ואין לי לפרש, שאני לא יודע איזה סוג של סריס הוא בן חליצה, ואיזה סוג של סריס פטור מחליצה. הוא מביא על כך המשנה שני פירושים. אמר רבי עקיבא, אני אפרש, סריס אדם חולץ וחולצים לאשתו מפני שהייתה לו שעת הכושר, סריס חמה לא חולץ ולא חולצים לאשתו מפני שלא הייתה לו שעת הכושר. הוא מסביר רש"י, סריס אדם זה גבר שהסתרס לאחר שנולד, והדין שהוא חולץ וחולצים לאשתו מפני שהייתה לו שעת הכושר. זאת אומרת שלפני שהוא נסתרס, הוא היה ראוי להוליד. לעומת זאת, סריס חמה, שהוא נהיה סריס עוד כשהוא היה במאי אמו, הדין שלא חולץ ולא חולצים לאשתו, מפני שלא הייתה לו שעת הכושר להוליד מעולם. פירוש שני, רבי אליעזר אומר, לא כפירושו של רבי עקיבא,
כי אלא צריך לפרש, סריס חמה חולץ וחולצים לאשתו מפני שיש לו רפואה, סריס אדם לא חולץ ולא חולצים לאשתו מפני שאין לו רפואה. שסריס אדם יש פגיעה באברי ההולדה שלו ואין סיכוי שהוא יוכל להוליד. מה שאין כן סריס חמה, שייתכן ותמצא לו תרופה, ואם הוא יוכל להוליד, הרי שייכת בו חליצה, שמה שכתוב לא ימחה שמו מישראל, שעל זה אמרו פרט לסריס ששמו מחוי, לא יהיה רלוונטי לגביו. הוא מסיים את המשנה העיד רבי יהושע בן בטרה על אדם שנקרא בן מגוסת שהיה בירושלים והוא היה סריס אדם ויבמו את אשתו כאשר הוא מת, ואת העדות הזו הוא אמר כדי לקיים דברי רבי עקיבא. הוא ממשיך על המשנה, הסריס לא חולץ ולא מייבם, וכן איילונית שהיא לא ראויה ללדת לא חולצת ולא מתייבמת, וממילא הסריס שחלץ להבימתו לא פסלה, והיא לא נחשבת חלוצה והיא יכולה להתחתן עם כהן, אבל אם בעלה פסלה, והסיבה מפני שהיא בעילת זנות. וכן לגבי איילונית שחלצו לאחין לא פסלוה, אבל אם בעלוה פסלוה מפני שבעילתה בעילת זנות. ושואלת הגמרא, מקדש אמינן, הרי שמענו לרבי עקיבא דאמר שחייבי להבין כחייבי כריתות דמו. שהרי אמר רבי עקיבא בפרק החולץ בדף ממתת שיש ממזר מחייבי להבין, וסריס אדם הוא הרי מאיסור חייבי להבינו, שהרי כתוב לא יבוא פצוע דקה וקרות שופחה בקרד השם, והרי וחייבי כריתות לבני חליצה ואיבום נינו. ואם חייבי להבין הם כמו חייבי כריתות, אז איך אמר רבי עקיבא שסריס חולץ לאשת אחיו? הרי בכלל לא נופלת לפניו לאיבום, ולהפך היא עוד אסורה עליו באיסור אשת אח. עונה על כך אמר רבי עמי, הכה במה יסקינן, כאן במה מדובר, כגון שנשא אחיו גיורת. ורבי עקיבא סבר לה כרבי יוסי דאמר שקהל גרים לא יקרה קהל. ולכן, למרות שחייבי להבין הם כמו חייבי כריתות, אין איסור על סריס אדם ליבם גיורת. שהרי האיסור זה לא יבוא פצוע דקה וקרות שופחה בקהל השם. ורבי עקיבא סובר כרבי יוסי שגרים לא נקראים קהל. מה כשהגמרא היא אחי אם כך, מדוע רבי עקיבא אמר שסריס אדם חולץ? הרי ייבום אינם עם יבם, הוא יכול גם ליבם את הגיורת. עונה הגמרא, אין אחי נמי, לכן לשיטת רבי עקיבא סריס אדם יכול ליבם את הגיורת. והיידה דאמר רבי יהושע חולץ, ואגב כך שבתחילת המשנה אמר רבי יהושע שמעתי שהסריס חולץ, אמר איהו נמי חולץ. גם רבי עקיבא נקט לשון של חולץ. ואומר רשי שהסיבה שרבי יהושע אמר חולץ ולא אמר מייבם, כי רבי יהושע סובר שקהל גרים נקרא קהל, ולכן גיורת אסורה בייבום על ידי פצוע דקה, ובכל זאת חייבים לחלוץ לה, כי לשיטת רבי יהושע חייבי להבין כן בני חליצה הם. וסייעת על הדבר די קנמי, ניתן לדייק מלשון המשנה דקטני, העיד רבי יהושע בן בטרה על בן מגוסת שהיה בירושלים סריס אדם ויבמו את אשתו, וזה בא לקיים דברי רבי עקיבא. אז שמע מינה, כפי שתרצה הגמרא, לשיטת רבי עקיבא, סריס אדם יכול לייבם ולא צריך רק לחלוץ. מה כשעל כך מיטיב רבה, שאומרת התוספתא, פצוע דקה וקרות שופחה, סריס אדם והזקן, שהמכנה המשותף של כולם שהם לא יכולים להוליד, אומרת התוספתא, או חולצים או מייבמים, מפרט את התוספתא, כיצד? מתו אותם האנשים, ולהם היו נשים, ולהם לנפטרים יש אחים, ועמדו האחים ועשו מאמר בנשותיהם של הנפטרים. או ונתנו גט, או שחלצו, אז מה שעשו, עשו. כלומר, מה שהם עשו הועיל, כך שאנשים צריכות גט למאמרן, או אם הם קיבלו גט, הרי אסור שוב ליבמן, ואם בעלו, הרי קנו אותם לנשים מדיני בום. ובמקרה ההפוך, שמתו האחים של האנשים הללו, ועמדו הן ועשו מאמר בנשותיהם של הנפטרים, או ונתנו גט, או חלצו, אז מה שעשו עשו, שיש תוקף למה שהם עשו, והם צריכות גט למאמר, או אם הם נתנו להם גט, אז אסור שוב ליבמן, ואם בעלו, הם קנו אותם לנשים, אבל ואסור לקיימן, משום שנאמר, לא יבוא פצוע דקה וקרות שופחה בקהל השם. עד לכאן לשון התוספתא, ומדייק רבה, על מה? זאת אומרת שבקהל עסקינן. ולא בגיורת, שהרי אמרה התוספתא שאם בעלו קנו ואסור לקיימן. והברייתא לשיטת רבי עקיבא, שהרי כתוב סריס אדם חולץ וחולצים לאשתו, שזה כדעת רבי עקיבא במשנה. ואם כך עוזרת השאלה שאיתה התחילה הגמרא, שהרי לרבי עקיבא חייבי להבין הם כחייבי כריתות, וחייבי כריתות הרי הם לא בני חליצה ואיבום. ואם כך לשיטת רבי עקיבא, מדוע סריס אדם חולץ ומייבם? אלא אמר רבא שצריך להעמיד את שיטת רבי עקיבא במשנה כגון שנפלה היבמה לו קודם שהוא נעשה סריס, ולבסוף הוא נפצע והפך להיות קרות שופחה. אז כשהיא נפלה לפניו היא הוזקקה לייבום, כך שגם אחר כך כשהוא נפצע היא עדיין צריכה חליצה כדי להפקיע את זיקת הייבום. מקשה על כך אמר לאביי, ולית איסור פצוע ונדחה עשה דייבום, שיבוא האיסור של פצוע דקה וידחה את העשה של מצוות הייבום, שהרי מי לא תנן,
האם לא שנינו בדף קופטט לגבי אישה גדולה שנפלה לפני הבעל של אחותה הקטנה לאיבום? רבן גמליאל אומר במקרה כזה שאם מענה הקטנה מרצונה, הרי מענה והיא כבר לא נשואה ליבם, והוא יכול ליבם את אחותה הגדולה, ואם לאו, תמתין הגדולה עד שתגדיל אחותה הקטנה ותצא הלזו משום אחות אישה. עד לכאן לשון המשנה, ומדייק אביי, אלמה, זאת אומרת שאת איסור אחות אישה ודחי, שלמרות שבשעת הנפילה לאיבום האחות הקטנה נשואה רק מדרבנן ליבם, כך שמדאורייתא האחות הגדולה יכולה להתייבם. ואמר רבן גמליאל שמחכים שהאחות הקטנה תגדל ויחולו הקידושים שלה מדאורייתא, ואז תפקע זיקת האיבום משום אחות אישה. הרי שאיסור אחות אישה חל אחרי זיקת האיבום ודוחה את זיקת האיבום. אז החנמי, גם כאן שנפלה לו לאיבום ורק אחר כך הוא הפך להיות קרות שופחה, נית איסור פצוע ונדחי, שיבוא איסור פצוע דקה וידחה את זיקת האיבום. ולכן נדחתה תשובתו של רבא, אלא אמר רב יוסף שצריך להעמיד את המשנה שקודם האיש נפצע והפך להיות קרות שופחה ואחר כך היא נפלה לו לאיבום. ומה שהקשינו על כך, שהרי לרבי עקיבא חייבי לוין כמו חייבי כריתות, היי תנה, התנה של המשנה, הך תנה דבי רבי עקיבא היא, ואותו תנה מבית מדרשו של רבי עקיבא, דאמר מחייבי לוין דשאר הווי ממזר, מחייבי לוין גרידי לא הווי ממזר, שממזר נוצר רק משאר בשר שהוא באיסור לא יבוא. ולא כשיטת רבי סימאי שאמר שמהכל היה עושה רבי עקיבא ממזר חוץ מאלמנה לכהן גדול, כך שלפי התנה של המשנה שלנו מחייבי לוין סתם ולא מחמת שאר, דהיינו שהם לא קרובים זה לזה, לא הווי ממזר. והאיסור על סריס אדם זה איסור לב שהוא לא קשור לאיסור קרובה, ולכן אמר רבי עקיבא שסריס אדם חולץ. וממשיכה הגמרא ושואלת על הנימוק שאמר רבי עקיבא שסריס אדם חולץ וחולצים לאשתו מפני שהייתה לו שעת הכושר, והרי יקרה כאן על המקרה של המשנה ניתן לקרוא את הפסוק נקרא בפנים, ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו ועלתה יבימתו השערה אל הזקנים ואמרה מעין יבמי להקים לאחיו שם בישראל לא הווה יבמי. זאת אומרת שמטרת האיבום זה להקים לאחיו שם, והלאו ברחי הוא, והרי הסריס לא יכול להקים שם לאחיו, אז מה זה משנה שהייתה לו שעת הכושר פעם? עונה על כך אמר רבא, אם כן אין לך אישה שקשרה ליבם שלא נעשה בעלה סריס חמה שעה אחת קודם למיטתו. שאם אתה אומר שמסתכלים על המצב הנתון ולא על שעת הכושר שהייתה לו פעם להוליד, הרי אין לך אישה שקשרה ליבם, שהרי כשבעלה גסס הוא היה במצב של סריס חמה, במשמעות של סריס מחמת חום איסורי הגסיסה, והרי אשת סריס לא נופלת לאיבום. אלא בהכרח אומר אהבה שאנחנו לא מתייחסים למצב הנוכחי בלבד, אלא לוקחים בחשבון האם הייתה לו שעת הכושר להקים שם לאחיו. ומקשה הגמרא לרבי אליעזר פירוקה דרבה פירחאי, התירוץ שענה רבה זה בעצם קושייה לשיטת רבי אליעזר, שהרי רבה הוכיח ששעת כושר להוליד מגדירה את האדם כבעל יכולת הולדה, ואם כך, מדוע אמר רבי אליעזר במשנה שסריס אדם אין חולץ? כי לשיטתו לא מועילה לו שעת הכושר שיכול היה להוליד. והרי ודאי, כמו שאמר רבה, סריסות שנגרמת לפני המיטה אין לו רפואה. ובכל זאת מצינו שנשים מתייבמות משום שעת הכושר שהיה לבעל לפני שהוא גסס, כך שהיא לא נקראת אשת סריס. מתרצת הגמרא, התם כחישותא דהתחילה בי, שם בשעת הגסיסה הוא לא יכול להוליד לא בגלל שהוא סריס, אלא שהמיטה מכחשת כוחו, ולכן אשתו נופלת לאיבום, וזה לא סותר שלפי רבי אליעזר, סריס אדם שאין לו רפואה, לא חולץ למרות שהייתה לו שעת הכושר. עד לכאן דף עין תת, למעוננים בהרחבה, הזכרנו ששאלה הגמרא, שאיך ייתכן שדוד יבקש רחמים על מפיבושת אם אהרון קלט אותו למיטה, והרי אז היה צריך להכניס מישהו אחר תחתיו לרשימה. ונקרא את דברי המערי בן לב שאותם מביא השח, בחושן משפט סימן קס"ג, והמערי בן לב, הלא רבי יוסף בן דוד אבן לב, שהיה מחכמי סלוניקי שבאימפריה העותומנית במאה ה-16. הוא נודע בישויותו התקיפה ובפסיקת הלכה בלתי מתפשרת. בפסיקה כזו, כנגד אחד מעשירי העיר, הביאה עליו אסון. העשיר שכר רוצחים שרצחו את בנו של המערי בן לב, בעת ששעה מחוץ לעיר. וסמוך לאסון זה, עירה למערי בן לב אסון נוסף, בן השני שלו טבע בנחל בעת תבילה לכבוד שבת. אסונות אלו ובנוסף מחלוקות עם חכמי העיר גרמו לו לעקור מסלוניקי להתיישב באיסטנבול, בה הוא שימש כראש ישיבה תחת חסותה של דונה גרציה נשיא עד מותו בשנת ש"מ. וכך כותב השח, בתשובות מערי בן לב חלק ב' סימן מ', דאם כבר הטיל המלך על אנשים ידועים ופרט אותם ונלכדו ברשתו, אזי
אין יהודי רשאי להשתדל לפותרן בשום עניין שיזיק לאחרים בוודאי, אבל אם יצא גזרה להטיל על שני אנשים בסתם, יכול יהודי להשתדל על איזה אנשים שרוצה שלא יהיו בכלל הגזרה, אף שבוודאי ייכנסו אחרים. והביא ראיה ברורה מהסוגיה שלנו ממפיבושת בפרק הראל, שהתפלל דוד עליו שלא הקלטנו אהרון. ובאותו עניין מביא רבי צבי הירש מייזליש בשוט מקדשי השם, שאלה מזעזעת. הוא נולד בשנת תרס"ב באוהל שבהונגריה, והוא נפטר בתשל"ד בשיקגו. לאחר הכיבוש הנאצי של הונגריה הוא גורש לאושוויץ, שם הוא איבד את אשתו ושישה מילדיו. באושוויץ הוא היה דמות מופת באמונתו העזה ובעידוד שהעניק לסביבתו ובעיקר לנערים מהונגריה. בתום המלחמה הוא שימש כאב בדין בברגן בלזן ובאזור הכיבוש הבריטי. הוא עסק רבות בתקנת עגונות והקים מוסדות חינוך לבנים ולבנות. וכך הוא כותב: הנה ניגש אל האיש יהודי שהיה נראה ליהודי פשוט מאויברלנד, ותמות הדברים שלו שאמר לי כדברים האלה. רבי, הבן היחיד שלי היקר לי בבבת עיני נמצא שם בתוך הנערים הנדונים שריפה, ויש בידי היכולת לפדותו, והיות שידוע לנו בלי שום ספק שהקאפו יתפסו אחר במקומו, על כן אני שואל מהרבי שאלה להלכה ולמעשה, לפסוק לי הדין על פי התורה אם אני רשאי לפדותו, וכאשר יפסוק כן אעשה. ואני אומר הרב מייזליש בשומי השאלה על אז רעדה חזתני לפסוק בדיני נפשות, השבתי לו: ידידי יקירי, איך אוכל לפסוק לך הלכה ברורה על שאלה כזו במצב כזה? הלו גם בזמן שבית המקדש היה קיים הייתה שאלה כזו שהיא בדיני נפשות עולה על שולחן הסנהדרין, ואני כאן באושוויץ בלי שום ספר להלכה ובלי עוד רבנים אחרים ובלי שום יישוב הדעת מרוב התלאות והצרות. והנה, אם היה דרך הרשעים הקאפוס להוציא מקודם הנפדה ואחר כך לקח אחר במקומו, היה מקום לצדד קצת להתיר, שהרי הקאפו היה ישראלים ולהם בוודאי אסור על פי הלכה לעשות כזאת בידיים, להכניס בסכנה נפש אחר אשר לא עלה עליו הגורל להישרף, והרי הוא בכלל ירג על יעבור. ואם כן, יש מקום לתלות שאין זה ברור שיקחו נפש אחר במקום הנפדה, כי אולי ברגע האחרונה יתעורר בנפשם הישראלית שלא לעבור על איסור חמור כזה. ואין בתוספות כתובות דיבור המתחיל אי בשם הרשב"א, ובזה שהאישה רצתה להכיל לבעלה דבר איסור, אינה יוצאת בלי כתובה, די יכולה לומר, משחקת הייתי, ואם היית בא לאכול, הייתי מונעת אותך, אין שם. וכמו כן, יש לומר, וכל זמן שלא נעשית המכשול בפועל, יכול להיות שבאמת לא יהיה נעשית כלל, שיתעורר טבע של נפש הישראלי, ולא יעשה איסור חמור כזה. חלד דאבוני נוכחתי לדעת שדרכם של הקאפו לקח מידם נפש אחר מהמחנה ואחר כך מוציאים לחוץ הנפדה, כדי שיהיו בטוחים שלא יחסר להם המניין והמספר שמסרו להם אס-אס השם האחראים עבורם, ואם יוציאו לחוץ הנפדה ולא יעלה בידם לחטוף נפש אחר במקומו, אז דמם בראשם עם האס-אס ימצאו שחסר אחד מהמספר שמסרו להם, וממילא אין כאן ממה לצדד כלל. אכן, איש הנעל בבחייה רבה הפציר בי מאוד ואמר לי: רבי, אתם מוכרחים לפסוק לי כעת את ההלכה בזה, כי הוא שאלה בוערת להציל את בני יחידי כל זמן שאפשר עוד להצילו, ואני באחת מתחנן אליו: יקירי, צמיד לבבי, הרף ממני בשאלה הזאת, כי לא אוכל לומר לך לא דבר ולא חצי דבר מבלי עיון בשום ספר. ובמצב נורא והיום כזה הוא ממשיך להפציר בי ואומר לי בזה הלשון, אני מדלג, והוא עדיין עומד ומנסה ומפציר בי להשיבו דבר ברור, וכשרואה שאני עומד שלי ואיני רוצה לענות לו דבר הלכה, ענה ואמר לי ברגש ובהתלהבות גדולה, ופה זה ציטוט מיידיש: רבי, אני עשיתי את שלי ונהגתי כפי שהתורה מחייבת אותי. אני הצגתי את השאלה לפני רב, ורב אחר אין כאן בנמצא, ואם אתם לא יכולים להורות לי שמותר לי לפדות את הבן שלי, הרי סימנו שאינכם שלמים עם ההלכה להתיר, שכן אילו היה מותר בלי כל פיקפוק בוודאי הייתם מתירים לי. פירוש הדבר בשבילי הוא כי לפי ההלכה אסור לי לפדות את בני, זה מספיק בשבילי וילדי יישרף איפה על פי התורה וההלכה, ואני מקבל זאת באהבה ובשמחה, ואין בדעתי לעשות דבר כדי לפדותו, שום שכך צוותה עליי תורתנו. ולא הועיל כל דיבורי אליו שאל ישית עליי אחריות על הדבר הזה, כי אני כאילו לא שמעתי ממנו השאלה, אך הוא הכפיל עוד הפעם דיבורים הנ"ל בתמימות לבבו ובבחייה רבה שנקרא הלב ל-12 קרעים, וגם ככה קיים דבריו ולא פדה את בנו. והיה כל היום ההוא, יום של ראש השנה, הולך ומדבר לעצמו בשמחה שזוכה להקריב את בנו יחידו לשם, כי אף שיש ביכולת בידו לפדותו, עם כל זה אינו פודהו מחמת שרואה שהתורה לא התירה לו לעשות כזאת, ויחשו לפני השם יתברך כעקדת יצחק אבינו שהיה גם כן ביום ראש השנה. שיהיו הדברים לעילוי נשמת קדושי השואה.